אנחנו נמצאים בימים שהתקשורת הכללית עוסקת בעיקר במה שקשה, בסבל. חשוב שבימים האלה כל אדם יתאמן לחייך. הבעל יחייך לאשתו, האישה תחייך לבעלה. אנשים פוגשים אחד את השני, לא יוצאים הרבה, אבל כשכבר יוצאים לחייך, אומרים שכל דבר שמדבק הוא בדרך כלל עושה לא טוב. מדביק אחד את השני, עושה אותו חולה. אבל בחיוך יש דבר נפלא שהוא גם מדבק וגם מרפא. כשמחייכים לאדם, הוא מחייך. אתה עכשיו פקיד בבנק, ניגש לקוח ואתה מחייך. למרבה הפלא, גם הוא מחייך. לא יש שם שום דבר מצחיק, על מה הוא מחייך? חיוך זה סוג של ראי. האדם מחייך, גם זה שמולך מחייך. ולעיתים החיוך הזה כל כך נותן, כל כך עושה טוב לאנשים, בפרט אדם שמגיע עם לחץ, עם תחושות של חרדה, יש מתח בבית. פתאום הבעל מחייך לאשתו, מבט אוהב, מבט מחייך. חז"ל אמרו, ולבן שיניים מחלב, גדול המלבין שיניו לחברו, יותר ממשקה וחלב. סיפר אחד ממפקדי האצ"ל לפני קום המדינה, היה אחד המקורבים למנחם בגין. שלחו אותם לפוצץ איזה מסילת ברזל או גשר, משהו בצפון באזור נהריה עכו. וכדי שלא יתפסו, בחרו דווקא בלילה מאוד גשום, ברקים, רעמים, קור אימים. לאחר שעשו מה שהיו צריכים לעשות, חזרו לעיר עכו. בדרך הוא אומר, הם היו כל כך עייפים מכל עמל היום, מכל המתח, וגשם יורד עליהם, וברקים ורעמים, תחושה מאוד קשה. לפתע אחד מהחברים באצ"ל שהיה גר בעכו יצא לקראתם, הביא להם ומזג להם כוס חלב חם לכל אחד ואחד מהחיילים שהיו שם. כשהוא שתה את החלב הזה, הוא אומר שבחיים שלו הוא לא טעם דבר כל כך טעים, כל כך מזין, כל כך מרווה, כמו אותו חלב חם באמצע הלילה בקור לאחר כל המתח. זאת אומרת, בחלב יש לא רק את מה שהמים נותנים, את הרוויה. החלב יכול להזין, יכול לתת חיות לאדם, להחזיר אותו למסלול. אומרים חז"ל, כשאתה מחייך לחברך, זה יותר ממה שהשקטה אותו חלב. גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקהו חלב. זה נאמר על ימים רגילים. קל וחומר בימים כאלה של מתח, שאנשים נחשפים לתקשורת כל כך הרבה. כבר דיברנו על כך בעבר, שלא טוב להיות יותר מדי צמודים לכל הדיווחים התקשורתיים. מדי פעם להתעדכן, צריך להתעדכן, לדעת מה קורה בארץ, בפרט ללמוד את הכללים של הנהגת הבריאות, של הזהירויות, מה שמשרד הבריאות קובע. צריך לדעת, כמו שאדם נזהר בהלכה, כך כל הנחיה של משרד הבריאות במה שנוגע לבריאות של האדם, יש לזה תוקף הלכתי של ונשמרתם מאוד. המצב של היום, ההידבקויות, הסכנה. על כל פנים, צריך לא להגזים גם בצפייה הזו יותר מדי. אחת לכמה זמן אדם צריך לדעת, פעם ביום מספיק שידע מה קורה. אדרבה, לנצל את הזמן, להשרות אווירה רגועה בבית, לחייך זה לזה, ליצור אווירה נעימה, יותר להבליג, יותר לוותר, ללכת אחד לקראת השני. כשהאדם מחייך לשני, הוא לא רק עושה טוב לשני, אלא זה משפיע עליו לטובה. זה מחקר בריטי שנערך, מאוד מעניין, שזה פועל לשני הכיוונים. כלומר, השמחה יולדת חיוך. כשאדם שמח בתוכו, זה בא לידי ביטוי בחיוך, אבל זה עובד גם להפך. כשהאדם מחייך, אבל חיוך מלא, כלומר חיוך מאוזן לאוזן, מה שנקרא, המוח מתחיל להפריש את החומרים שקשורים לשמחה, והאדם עצמו נכנס לשמחה. זה כמו שהרמח"ל כותב על מידת הזריזות, שיש אפשרות או שאדם מתבונן בדבר ואז הוא מתעורר מתוכו ונהיה זריז כדי לקיים את המצווה לעשות מה שצריך, או שאם בפנים הוא כבוי, יכול להתחיל מבחוץ. יאמר, אני עכשיו אלך, אסם, מזיז, מפעיל את הגוף, ואז זה משפיע לו גם על הנפש שמתחיל להרגיש באמת רצון להיות זריז. זה כמו שבעבר היה מצוי לראות ברחוב אנשים שכשהמנוע היה דומם, עומדים מבחוץ ודוחפים אותו. והמנוע היה נדלק. זאת אומרת, להפעיל את הרכב, שתי אפשרויות. או שאתה מתניע מבפנים ואז הרכב נוסע, או שאתה דוחף מבחוץ ואז הוא נדלק. כך גם בשמחה. אתה יכול לשמוח בפנים ולחייך לזולת, ואתה יכול הפוך, לחייך מבחוץ, ואז גם השמחה נכנסת אליך.